ב-4 בנובמבר 1995 נערכה בכיכר מלכי ישראל בתל אביב עצרת תמיכה בהסכמי אוסלו. לעצרת קדמו הפגנות ימין רבות ואווירה ציבורית קשה בעקבות החתימה על ההסכמים והפיגועים הרבים שהתרחשו באותה העת. הכאב שחודר מהלב התוגה, אור חיי הלובים עד מתי לא אדע. אלוקים במרומים, אלוהי הסליחות, אשר בי תקווה עד לגולות. אלוקים במרומים, אלוהי הסליחות, אשר בי תקווה עד